תודה רבה בת שבע. האורח הבא הוא עדי אסיס, משורר מצוין, שהגיע עם אשתו היקרה ענת לוין. אתם יכולים לענות יחד אולי? זה, מה זה נחמד? הזמינו אתכם פעם יחד? כן? אז אני לא מקורי. עשינו את זה פעם אחת ברדיו, ואחר כך כל הדרך רבנו. טוב. אני חורג ממנהגי, כתבתי הכל בנייר, כולל הערב טוב. סליחה. תודה. טוב, אז ערב טוב. תודה על ההזמנה. קונג פו מגידו בירושלים, ברמדאן. רמדאן קרים, כמו שאומרים. אני מוצא עניין רב בקונג פו מגידו, ואני רוצה להעמיס את העניין שלי על כתפיו של שיר אחד, בחצר המפעל. אני אני אקרא אותו. מי שמחזיק בספר המודפס זה בעמוד 10, בחצר המפעל. פרפר לילה מרצד שיכור מתחת לפנס, רוח מצליפה ביריות ברזנט, זוג עיניים צהובות בוהות מתוך ערימת הגרוטאות, סלסולים אלקטרונים עולים מאולם השמחות הסמוך, חתול שדוף מתגנב בהיסוס מעבר לקו האור. עכשיו, מה זה מפעל? זו מילה מאוד טעונה. מפעל, מכונות כבדות, רעש אלוהים, המהפכה התעשייתית, אחראי משמרת, קרל מרקס, פס ייצור, מעמד הפועלים, בעלי הון, ניכור של הפועל מתוצרת הפעילות שלו וכל הבוג'רס הזה. לא ניכנס לזה. ואיך עודד מתחיל את השיר? אני אזכיר. פרפר. הכי לא מפעלי שיש. יצור כליל. חסר תועלת במובן של ייצור. אין לו צמר לגזוז, אי אפשר לחלוב אותו, ולא סתם פרפר, אלא פרפר לילה. תת סוג של ייצור קליל. כלומר, צריך לאמץ את העיניים בשביל לראות אותו. שגם כך הנראות שלו חפוזה, במיוחד בסביבת העשייתית. פרפר לילה, פרפר לילה. כדי שנבין שההתרחשות בשיר לילית. ובכן, הפרפר מרצד שיכור. אין לו את התנועה המובנית החוזרת על עצמה לנצח, או קרוב לזה, של פס היצור. הוא מרצד שיכור, כלומר אין לצפות איפה יהיה ברגע הבא. והוא בכלל לא נע, הוא מרצד, שזה סוג של איזה הבזק או משהו אלקטרוני כזה, והוא מתחת לפנס, כלומר רואים אותו, כרגע עוד לא יודעים מי רואה אותו? רוח מצליפה ביריות ברזנט. זה הפסקול של השיר. כל אחד יכול לקחת את זה לניגון של הרוח שלו, להצלפות החביבות עליו, לברזנט. זוג עיניים צהובות בוהות. למה הן צהובות ובמה הן בוהות? אבל לפני כן, הצהובות בוהות מזכיר לי את השיר הראשון בספר, שגם נתן לו את שמו, ושגם הוא חרוז כולו. למה דווקא השיר הראשון בספר חרוז כולו וכל האחרים לא? לא יודע. בינתיים למשורר או לעורכת שלו הפתרונים. בכל אופן, למה צהובות? כלומר, למה העיניים צהובות? כנראה שמדובר בחיה או במשהו חשמלי. נאמר שתי נורות. ולמה נורות? כי נורה זה דבר שבוהה. וגם כי הן בוהות מתוך ערימת הגרוטאות, וגרוטאות מתחרז עם נורות, וזה ספר שירה. מצד שני, היה לנו פנס בשורה השלישית, וזה קצת מעמיס מבחינת אור, פנס ושתי נורות. וגם איך זה מסתדר טכנית שבגל של גרוטאות יאירו או יבהו נורות?
אז אולי בכל זאת נשאר עם משהו יותר אורגני חייתי, אבל לא ננקוב בשמה של החיה, פשוט זוג עיניים צהובות בוהות וזהו. בלי עודף פרשנות. כי זה גם מה שהמשורר כתב, נגיד בדם ליבו. זוג עיניים צהובות בוהות. האם הן בוהות בפרפר? סביר. שום דבר אחר לא נעש שם. והן בוהות מתוך הגרוטאות, כלומר מאיזה סוג של חידלון מכני, הן מתבוננות בריצות פרפרי, כלומר יש כאן התרחשות לילית בחצר המפעל, התרחשות של ריצות שיקור פרפרי, ובעייה צהובה מגל של גרוטאות. וזה כמובן משליך על מה שקורה או לא קורה במפעל עצמו. בהנחה שאין משמרת לילה במפעל, או שהוא בכלל נטוש, אז לא קורה. מה זאת אומרת משליך? ההתרחשות בחצר היא אנטי-פרודוקטיבית. אני לא יכול לייצר מוצר שאפשר לסחור בו מריצוד ובהייה. מצד שני, הריצוד והבהייה יכולים לאפיין את הקרבה לפס הייצור. הריצוד של המוצרים על הפס והבהייה של מי שנדרש לבצע בהם דבר מה. כלומר, הפועלת או הפועל הכבול לפעולה המונוטונית הנדרשת ממנו. וואו, זה לא נראה לי כל כך ארוך אתמול. זאת אומרת, ההתרחשות הלילית הזאת בחצר המפעל מנותקת, אבל גם מכוונת למה שמתרחש בין כותלי המפעל. ועכשיו מגיע פס הקול השני, סלסולים אלקטרונים עולים מאולם הסמכות הסמוך. יחד עם הצליפות של הרוח בברזנט, יש לנו כאן קקפוניה. אבל זה לא אכפת, כי פס הייצור של החתונות, ואני לגמרי בעד חתונות, שלא יהיו כאן, לא יהיה כאן ספק לרגע. פס הייצור של החתונות או הבר מצוות, על כל סלסוליו האלקטרונים, לא נרתע מצליפות רוח בברזנט, וההפך גם נכון. אף סלסול אלקטרוני לא ירתיע רוח מלצלוף בברזנט. כל הרעש הזה, כל הקקפניה הזו נועדה להזכיר לנו דבר, נועדה להזכיר לנו שאנחנו בחצר של מפעל שבתוכו פס ייצור שעדיין פעיל לא נטוש, ועל פס הייצור מוצר בשלב כזה או אחר של עיצובו, ושכל תהליך ייצור מוצר או זוגיות מחותנת כרוך בהמון רעשים לפני, תוך כדי, ולפחות לגבי זוגיות גם אחרי. חתול שזוף מתגנב בהיסוס מעבר לקו האור. יכול להיות שהעיניים הצהובות היו בכלל של החתול שבהה מגל הגרוטאות. אולי, לא יודע אם חתולים בוהים. נראה לי שיש בהם משהו זוויתי כזה שקופה מיקוד מבט ולא בהייה. בכל אופן, החתול השדוף יכול לסמל פרולטר מזר האב שבוהה בפרפר שמסמל את החופש. וההיסוס בחציית קו האור נובע מהחשש שהחופש שמחכה מעבר לקו האור לא משלם משכורת ולא מממן חשבונות. ויש גם את האפשרות שקו האור הוא בכלל מפתן המפעל, כי כל ההתרחשות אומנם לילית, אבל סמוכה לעלות השחר שבו הפועלים מגיעים לעבודתם, וקו האור מגיע מהאורות שהודלקו במפעל. וההיסוס נובע מזה כי הפועל או הפועלת לא יודע, יודעת, באיזה מצב רוח התעורר אחראי המשמרת. ועוד ספקולציה על קו האור, ואני הולך להגיד משהו לא נעים, אבל אין ברירה, כי זו שירה. כל מי שזכה להטיל את מבעיו וגם לצפות בזה, יודע דבר או שניים על קו אור. ויש פועלות ופועלים בפעלי בשר בארצות הברית, אבל בטח בעוד מקומות שאין להם גישה סדירה לשירותים, והם צריכים להטיל קווי אור לבקבוקים סמוך לפס הייצור. היה גם סיפור כזה בארץ בחברת אוטובוסים דרומית, שהפעילה לוח זמנים נוקשה על נהגיה, וגרמה להם גם להזדקק לבקבוקים עבור הצורך המאוד בסיסי הזה. אבל איך כל זה קשור לעודד? הוא כתב את השיר הזה, וזה בהחלט קשור, ויש עוד משהו. כמה שירים יש על חצרות, על חצרות של מפעלים? אם נניח יש שיר על מפעל, ויש שירים על מפעלים, קרוב לוודאי שרוב רובם יעסקו במתרחש
בין כותלי המפעל ויתארו את היומיום השוחק, את הניקור ואת פס הייצור. אבל שיר על חצר מפעל? בוא נאמר שעל כל 1,000 שירי מפעל, יש שיר אחד על חצר מפעל, ואני לארג' איתכם. יש לעודד את היכולת הנהדרת הזו לשורר את הדרמה בלי דרמטיות עודפת, או דרמטיות בכלל. לתאר את כל הדרמה של הקפיטל עם חתול, פרפר, וזוג עיניים צהובות בוהות. או לחשוף אותנו לטראומת מלחמת לבנון דרך כובע גרב. זה בשיר שקראו פה, וידוי עמוד 9, שי קרא אותו. או לגרום לנו לגמרי להזדהות עם שיר אהבה נפלא, דרך בחילה מבירה והסתייגות מג'אז, שזה ג'אז בים האדום, אוגוסט 89, אנחנו נשמע אותו בקרוב, דורית תקרא אותו, עמוד 13. וזה הפן שרציתי להעיר הערב, על קונג פו מגידו, על קונג פו מגידו, שבא לשירה ממקומות לא צפויים, ומאתגר וגם מהנה קרנבל אותנו הקוראים. תודה רבה, עודד, על הספר הזה.